מה קורה חברים? כאן פיירידו ואנחנו בסרטון חדש של קלאש רויאל. אוקיי, היום אנחנו הולכים לשחק באתגר החדש. נפתח את התיבה. יואו! מי היה מאמין? סופר מג'יקל בחנות. אז אולי אנחנו נפתח את הסופר מג'יקל. וואי, הלוואי שהייתי יכול לפתוח את זה. טוב, אני כבר חוזר אליכם. חזרתי אליכם ובטעות קניתי את הסופר מג'יקל. אוקיי, אפיק אחד. 3 בלון. עוד אפיק. ואין לג'נדרי. טוב, לא משנה. אז כדי יכול לשפר את הבלון ללבל 5. בוא נשפר את הבלון. אני אתן לך 12,000 שקל אם תיתן לי להסתובב איתך ועם החברים האוונגרדים שלך את לימד לשאול בנפרד. לרגשות שישי אנחנו צריכים להכין רשימה של 5 תכונות שאנחנו אוהבים אצל זה, וזה הולך לקחת לנו זמן. אז אולי אנחנו חייבים לברוח? וואו, זה היה הקסם הכי מדהים שראיתי, קוסמים קטנטנים. אני נעלמתי שוב. מה זה? 1,000 תודות שקללת בחגיגות החברות שלך. זה הרבה יותר טוב מלהיות צעיר. אתה תראה טוב וזקן. זה יוסיף חספוס. טוב, בטעות קניתי עוד 500. אוקיי חברים, זה הסרטון היום, סופר מג'יקל, ויאללה ביי.